איך הם עשו את זה? לא הספקתי להבין מה קורה, ומישהו תפס אותי מאחור ומשך אותי לפה. כנראה תפס המשוגע הראשי. לפחות עכשיו אנחנו יודעים שדניאל פה ושיפסנה. מקווה שהיא בסדר. טוב, איך יוצאים מפה? למה זומרי דניאלה איתנו? שאלה טובה. בטח מפרידים בחבנה. הגיוני, הם בטח לא רוצים שנדע אחד על השני ומה כל אחד סיפר להם. רוצים שנהיה בלחץ ואז אולי נפלא כאן, כאילו שהם רוצים לדעת. משחקים איתנו. בואו נשחק איתם בחזרה. רעיון טוב, רק שקצת קשה לעשות משהו כשאתה קשור. אני מיובשת לגמרי, אני חייבת מים. אנחנו חותכים את החבלים האלה. איתו. מה? מי? הברזל הזה שמציץ שם מהקיר. עוד מחכה לך תוך לנו את החבל. אבל איך תגיע אליו? למה תגיע? נגיע. טוב. הטריק זה לזוז כל הזמן ביחד, באותו קצב ולאותו כיוון. דריה, את הכי קרובה לברזל, אז תכווני אותנו. שלוש, ארבע, ו... שלוש, ארבע, ו... שלוש. רק אני מדמיינת איך אנחנו נראים מהצד. רק את. יאללה, נו, אין לנו זמן. יאללה. סליחה. שלוש. שלוש. ארבע, ו... באמת אידיוטי. מה עשית? אמרתי סליחה, נו. מזל שאף אחד לא רואה אותנו, יאללה. שלוש, ארבע, ו...